שלום לכולם. היום בשיעור הזה, שכבר מספר 6, אנחנו נראה עוד כמה דברים על חבורות באופן כללי. אני מתכוונת לסדר של ורש בחבורה. הוא מופיע בפרק 8, אבל אפשר לשייך אותו לחבורות בלי הגדרה של תת חבורה. בסעיף ב' אנחנו נדבר בתת חבורות. תת חבורות, נגדיר מהו המושג הזה, דוגמאות ותכונות יסודיות. וג' נגדיר מה את המושג של יוצרים של חבורה. ויזכיר לכם בוודאי מושגים שראיתם באלגברה לינארית, הקורס הראשון שלכם באלגברה. שם דיברו על קבוצה פורסת, איברים פורסים, אז הרעיון מאוד דומה, רק עם אדפטציה למקרה של חבורה. אז נתחיל בנושא הראשון, סדר של איבר. א', סדר של איבר בחבורה. החלטתי להגיש, להציג לכם צורה, הגדרה טיפה שונה ממה שיש בספר. אז ההגדרה שאני נותנת עכשיו היא בעצם המשך של הגדרה שראינו בעבר. בשיעורים הקודמים הגדרתי את המושג של סדר בעבור איבר A במונואיד, כאשר האיבר הזה, כאשר המונואיד סופי והאיבר הוא איבר הפיך. אז עכשיו במסגרת של חבורה אנחנו יודעים שכל איבר הוא הפיך כמובן, אבל אנחנו לא צריכים להגביל את עצמנו למקרה סופי, והנה ההגדרה. אז נניח שג'י חבורה ואיבר A בחבורה. אוקיי? אז מקרה ראשון. אם קיים מספר שלם K, כך ש-A בחזקת K שווה E, נאמר שהסדר של A הוא המספר הטבעי, כן? הקטן ביותר שמקיים A בחזקת K שווה A, נסמן אותו בצורה כזאת, הסדר של A שווה נגיד A. אז זאת אומרת, בפועל זה אומר ש-A בחזקת N שווה E, ולכל, נגיד K, K בין 1, בין 1 ל-N מינוס 1, A בחזקת K שונה מ-E, כן? הוא המספר הקטן ביותר, החזקה הקטנה ביותר, כך ש-A בחזקת N שווה E. טוב, עכשיו, זה במקרה, איפה רשמתי? במקרה שיש מספר כזה. אז 2, אם לכל מספר שלם K מתקיים ש-A בחזקת K שונה מ-E, נאמר ש-A מסדר אינסופי, ונחשום סדר של A אינסופי. זאת אומרת, זה אינסופי כמובן, אינסוף לא מספר כמובן, אבל זה רק מתרגם בצורה אחרת את העובדה שלא קיים מספר כזה. בסדר? אז זה בדיוק המשך של ההגדרה שראינו בעבר. טוב, נראה דוגמאות. דוגמה ראשונה, ניקח G, החבורות
ה-GL של 2A, אז אתם כבר רגילים לחבורה הזאת, השתמשנו בה כמה פעמים. המטריצות, החבורה של המטריצות ההפיכות, ריבועיות מסדר 2, מעל הממשיים. אז נגדיר A שווה 0 מינוס 1, 1, 0, B שווה 1, 1, 0, 1. אוקיי, אז אם אתם מחשבים כמה חזקות של המטריצות האלה, תראו ש-A בחזקת 4 שווה למטריצות היחידה, ולכל K בין 1 ל-3, A בחזקת K שונה מ-I, כן? במילים אחרות, הסדר של A הוא 4. דוגמה שנייה, מה עם B? אז אם אנחנו מחשבים חזקות של B, אפשר בקלות לראות באינדוקציה שזאת המטריצה הכללית, כאשר N רץ על מספר טבעי, גם ב-Z, ב-Z, כן? אז אנחנו בעצם רואים שלעולם זה לא יכול להיות I לכל N, לכן הסדר של B אינסופי. אז כאן ראינו כבר דוגמה של איבר מסדר אינסופי ודוגמה של סדר, איבר מסדר אינסופי. שתיים, אני רוצה לתת עוד דוגמה בין קבוצת המספרים שאנחנו, שאתם מכירים טוב, Z ביחס לחיבור. אז אם אתם מסתכלים על Z, אז לכל N ב-Z מתקיים ש-N כפול 1 שווה 0. אני מזכירה לכם שבסימון החיבורי חזקה הופכת להיות מכפלה ב-N, כן? A בחזקת N זה יהיה NA. איבר היחידה פה זה 0, לכן לכל N זה שונה מ-0, כמובן N כפול 1 שונה מ-0. לכן הסדר של 1 הוא אינסופי, וכדומה עבור כל איבר לא שונה מ-0 ב-Z. טוב, אוקיי, אז אני רוצה לעבור עכשיו למספר, רשימה של תכונות של הסדר של איבר. זה מושג מרכזי בתורת החבורות, וזה שווה לסכם כל מה שאנחנו יודעים, כל מה שאוחר בספר בפרק הזה. אז התכונה הראשונה היא תכונה מאוד מרכזית, שכבר אנחנו הוכחנו את התכונה הזאת בתרגיל בקשר למונואיד, אז ההוכחה זהה, מופיע בספר בשם 8-12, וכזאת, נניח שהסדר של A, אני מניחה כמובן ש-A הוא איבר בחבורה G, אם אני לא רושמת, אז אם הסדר של A שווה N, אז A בחזקת K שווה יחידה, אם ורק אם N מחלק את K. זאת אומרת שכל מספר, כל חזקה של A ששווה ל-E, היא בעצם באה מ... מעריר שהוא כפולה של הסדר של A. אז זה נותן באמת המון אינפורמציה. נעבור לתכונות אחרות. תכונות יסודיות של הסדר. אוקיי. אז כאמור, אני מסתכלת על A, איבר ב-G, ואני ארשום רשימה של תכונות שמופיעות בספר, ההוכחה שם, בשאלות או בטקסט עצמו. הסדר של, ההופכי של A זה הסדר של A. זה מופיע, אני ארשום, כתוב לי, אז אין בעיה, שאלה 8-19 בספר. ב', אם... הסדר של A
שווה R כפול S, כאשר R ויש שני מספרים טבעיים, אז הסדר של A בחזקת R הוא S. כן? זאת שאלה 8-20. כל השאלות האלה כדאי שתוכחו אותן בעצמכם, כן? לא לקחו באופן פסיבי את הפתרונות, לומדים הרבה יותר על ידי מחשבה עצמית. עכשיו, עסקנו עכשיו על, במקרה של איבר אחד, מה הקשר עם הסדר בין סדר של A לסדר של האופרי שלו, שאלות מהטיפוס הזה, ב' מאוד שימושית. אפשר להגיד מה קורה כאשר אני יודעת שהסדר של A שווה M, הסדר של B שווה N, האם אני יכולה להשיג משהו על הסדר של A כפול B? אז התשובה היא לא, בדרך כלל לא, אין תוצאה כללית שנכונה עבור כל A ו-B, אבל בכל זאת נראה שבמקרים מסוימים ניתן להגיד משהו. אבל בין הדברים המוזרים, אני רוצה לתת דוגמה של אחד כזה, אם ייתכן מאוד שהמכפלה של שני איברים מסדר סופי הוא איבר מסדר אינסופי. אז יותר מוזר מזה, אני חושבת שקשה למצוא, אז זה שווה לציין, זה שווה לציון, וגם נביא דוגמה נגדית כדי להשתכנע באופן סופי. אז המכפלה של שני איברים מסדר סופי אינה בהכרח מסדר סופי. אז אפילו דברים כאלה אנחנו לא יכולים להגיד. אז דוגמה נגדית. אז נחזור למטריצות של ג'ל 2 של R. ניקח אותה A, אז אני אעתיק אותה, 0 מינוס 1, 1, 0, נכון? B, אני שיניתי כאן את הסימונים, 0, 1, מינוס 1, מינוס 1. אז תוכלו לבדוק, תבדקו. שהסדר של B הוא 3. עכשיו הסדר של A הוא 4, ראינו לפני כמה רגעים. ואם נסתכל על C, שהוא AB, הוא 0, 1, 1, סליחה, 0, 1, כן? נכתוב יותר ברור כאן. אז ראינו בדוגמה הקודמת שהסדר של C הוא בעצם אינסופי. אז כל פעם שאתם רוצים להשיג כל מיני מסקנות על הסדר של איבר, תחשבו היטב, כן? ותבדקו שזה באמת נכון. אוקיי, אז מה כן נכון? סליחה, דלת. נניח ש-AB, שני איברים ב-AG, מתחלפים. אז זה כבר הנחה כבדה, כן? אבל זה לא הכל. הם מתחלפים וגם הסדרים שלהם זרים. אוקיי, אז במקרה הזה הסדר של המכפלה שווה למכפלה של הסדרים. אז אתם תשימו לב, תראו. עד כמה הנחות כבדות, כן? אנחנו צריכים שני דברים, שהאיברים יתחלפו, וגם שהאיברים, הסדרים של האיברים האלה יהיו זרים. זה נמצא בספר, באחד השאלות, האמת, אני לא רשמתי, תסתכלו בפרק, כן? אני חושב שזה אולי איזה 8-30, אני לא בטוחה. עוד תכונה ששווה לציון, לכל G ב-G, אז אני רוצה עכשיו להשוות את הסדר של A עם הסדר של צמוד של A.
אז מסתבר שיש שוויון. כן? הוא צמוד, שתתרגלו לחשוב במושגים האלה, צורה כזו, זה צמוד של A. כל צמוד של A יש לו אותו סדר כמו סדר של A. כן? אז זה מה שיש לנו כאן. טוב, לגבי המכפלה, יש לנו עוד תוצאה מעניינת. לכל AB ב-G, הסדר של BA שווה לסדר של AB. זה תמיד נכון. למה זה בא בדיוק אחרי התכונה A? כי בהוכחה אנחנו בדיוק משתמשים בעניין הזה. כן? כי זה פשוט, איך אני עוברת מ-BA ל-AB, כן? אז כדי לעבור מ-BA ל-AB, אנחנו יכולים לעשות ככה, נכפיל כאן ב-A, B מינוס 1, כן? אז אתם רואים ש-BA, לא שיניתי את הערך של הצד השמאלי, של הגף השמאלי, אבל כתבתי את BA כצמוד של AB, ואמרנו לפני רגע שהסדר של איבר ושל צמוד כלשהו שלו שווים, אז מקבלים את ו. כן, אז הטריק הזה גם, תזכרו אותו, זה תכונה שימושית ש-BA ו-AB הם מספרים, הם איברים, סליחה, איברים צמודים. יפה, האם יש לי עוד, טוב, יש עוד תכונות שאני אציג אותן, זה תכונה 5 אני חושבת, ו, תכונה ז, אני אציג אותה כשאלה, כן, כי אני רוצה שנוכיח עכשיו, אז שאלה 1, שאלה מספר 1 היום, מה ההתנהגות של הסדר ביחס להומומורפיזם? באופן מדויק. נניח ש-F הוא הומומורפיזם של חבורות. זאת אומרת ש-GK חבורות ו-F הומומורפיזם של חבורות ביניהן. נניח ש-A ב-G והסדר של A קטן מאינסוף. א', הוכח שהסדר של F של A מחלק את הסדר של A. ב', אם F איזומורפיזם אז הסדר של F של A שווה לסדר של A. אז התרגיל הזה הוא ממש פשוט, אבל התוצאה מעניינת כמובן, כן? ואם זה איזומורפיזם, יש לנו שוויון של הסדרים, כן? זאת אומרת שאיזומורפיזם שומר על הסדר, כן? איזומורפיזם שומר על הסדר. הערה, מכאן הערה חשובה, זה נותן לנו זאת דרך להוכיח שחבורות לא איזומורפיות, כן? למה? כי נניח שיש חבורה שבה יש שלושה איברים מסדר 2, וחבורה אחרת שיש ארבע איברים מסדר 2. אז כמובן, הן לא יכולות להיות איזומורפיות, כן? לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים למשל על Z4, כן? ו-Z2 כפול Z2. אז בדרך הזאת אפשר להוכיח שהן לא איזומורפיות, כן? למה? כי ב-Z4
יש איבר אחד לפחות מסדר ארבע, למשל אחד, אפשר גם לקחת שלוש. לעומת זאת, ב-Z2 כפול Z2, כל איבר שונה מהיחידה, בעל סדר 2. Okay? אז זו דוגמה של שימוש בשיטה הזאת. Okay? טוב. אוקיי, אז נחזור לשאלה. אני מזמינה אתכם לפתור בעצמכם, כרגיל, לפני שתסתכלו בפתרון. אוקיי, פתרון. אז נסמן ב-N את הסדר של A. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לקבל אינפורמציה על הסדר של F של A. אז מזה שהסדר של A שווה N, זה גורר ש-A בחזקת N שווה E, כאשר E הוא איבר היחידה ב-G. כן? טוב, זאת אומרת ש-F של A בחזקת N שווה F של EG. אבל אנחנו יודעים שאם F הוא מומורפיזם, ראינו את זה בפעם הקודמת, אז התמונה של היחידה זה היחידה של החבורה בטווח. ומהתכונות של המומורפיזם, אנחנו יודעים ש-F של A בחזקת N זה F של A, הכל בחזקת N. לכן אנחנו יכולים לשפר ולרשום ש-F של A בחזקת N שווה ל-EK. זה על פי תכונות ההומומורפיזם. טוב, אז מה קיבלנו? שיש לנו חזקה של F של A שנותנת את היחידה, אז על פי ה-8-12 שראינו בהתחלה, אנחנו יכולים להסיק שהסדר של F של A מחלק את N. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. בסדר? טוב, אז בזה אנחנו מסיימים את החלק הראשון של התרגיל הזה. נמשיך בסעיף ב'. סעיף ב', נניח ש-F איזומורפיזם. זאת אומרת ש-F מ-G ל-K, ואם זה איזומורפיזם, אז יש לנו F מינוס 1 מ-K ל-G. אוקיי, אז על פי א', אנחנו יודעים שהסדר של F של A מחלק את הסדר של A. אז נפעיל את א' על F מינוס 1 ועל F של A. אנחנו מקפלים שבעצם הסדר של F מינוס 1 של F של A, נכון? מחלק את הסדר של F של A. כן? שימו לב, עכשיו FA, סליחה עוד פעם, F של A משחק את התפקיד של A קודם, ו-F מינוס 1 עכשיו משחק את התפקיד של F קודם. זאת אומרת, F מינוס 1 של F של A זה הסדר של A, מחלק את הסדר של F של A. קיבלנו 2, 1 ידענו מאלף, 1 ו-2 ביחד, זה גורר שבעצם ל-A ול-F של A אותו סדר. ובזה סיימנו. אז תזכרו את התוצאות האלה, פשוטות להוכחה ושימושיות. אני יכולה להוסיף כמה הערה, כן? הערה. מה קורה? בתרגיל הזה ראינו שהסדר של A
הוא סופי, כן? אז אם הסדר של A אינסופי, האם בהכרח גם הסדר של F של A אינסופי? אז לפי מה שראינו, אז אם זה היפומורפיזם, יש להניח שזה יהיה נכון, כן? אז אני משאירה לכם להוכיח, אבל אם לא, אז התשובה היא לא, כן? ונראה דוגמה נגדית. תחשבו מה אתם אומרים. דוגמה נגדית. אוקיי, אז כדאי לחפש בכיוון ש... G, ב-G יש איברים מסדר אינסופי, מי אנחנו כבר מכירים? מסדר אינסופי Z, כן? הכי פשוט. ואני רוצה להגיע למקום שזה נגיד תמיד סופי, כך שבטוח שזה לא יהיה אינסופי. אז מה מחבר את Z, עוד חבורה שאנחנו עבדנו הרבה איתה, זה ZN, כן? כן? וראינו שההעתקה הזאת, שמעתיקה כל n למחלקת השאריות ב-Zn לפי החלוקה ב-n, זה הומומורפיזם, זה הומומורפיזם של חבורות. אז למשל, אם ניקח 1, פי של 1, כן? פי של 1 זה המחלקה של 1, והסדר של 1 ב-Z, אנחנו יודעים שהוא אינסופי, דיברתי על זה לפני כמה רגעים, אבל... אתם כמובן תסכימו איתי שהסדר של 1 הוא סופי והוא אין. בסדר? טוב, אז זה המקרה הגבולי, אחד מהאספקטים של המקרה הגבולי שאפשר לשאול וגם לענות במקרה שלנו. אוקיי, נעבור לשאלה הבאה. שאלה... שימושית מאוד מאוד מאוד. התחלתי למספר את כל התכונות, כן? איפה היינו? בזיין, כן? הוכחנו את זה. אז זה עוד, זאת עוד תכונה, נקרא איזה חטא. תכונה חטא. אני מקדישה את זה כדי שתזכרו שאלה תכונות יסודיות של הסדר. כוונה מאוד שימושות. אוקיי, אז אולי נחזור לירוק כמקובל בשאלות. אז A ב-G, ואני יודעת ש-A מסדר סופי N. הוכח שהסדר של A בחזקת K. מה יכול להיות הסדר של A בחזקת K? כאשר אני יודעת שהסדר של A הוא N. אז יש לנו נוסחה מאוד אפשר שחושבים קצת, אז היא הגיונית, כן? N חלקי המחלק המשותף המרבי של N ו-K. כן? לדוגמה, כן? אם אני יודעת שהסדר של A הוא נגיד, לא יודעת, הוא 6, אז הסדר של A בחזקת 4 זה 6 חלקי המחלק המשותף המקסימלי של 6 ו-4 שהוא 2, לכן הסדר של A בחזקת 4 זה יהיה, המחלק המשותף זה יהיה 3. טוב. אוקיי, okay, עכשיו שראינו דוגמה של שימוש בזה, אז אנחנו נסתכל על הפתרון. כמובן, אחרי שכבר פתרתם את התרגיל בעצמכם. ההוכחה לא מיידית, ושווה שתנסו בעצמכם. טוב, אז אנחנו יודעים... שהסדר של A שווה ל-N, נכון? זה מה שנדוע לנו,
ואנחנו רוצים להוכיח שהסדר של A בחזקת K, N, K, סליחה, N, חלקי המחלק המשותף המרבי של N ו-K. טוב, אז דבר ראשון שאפשר להגיד מיד, לעשות מיד, זה לנסות להוכיח ש-A בחזקת K בחזקה הזאת ייתן לנו את היחידה. כן, זה תנאי ראשון. זה לא מספיק כדי להשיג שזה הסדר, כי אנחנו צריכים להוכיח שהוא הקטן ביותר, שמקיים את התנאי הזה. אז נתחיל מהדבר הכי קל, A בחזקת K בחזקת N חלקי NK. אני יכולה לרשום את זה אחרת. הרי כאן, שהסדר של A הוא N, אני יודעת שזה אומר ש-A בחזקת N שווה ל-E. לכן אנחנו נשנה קצת פה, כדי להגיע ל-A בחזקת N. אז זה שווה ל-A בחזקת N, K חלקי NK. בואו נסתכל שזה בסדר, כי כאן יש לנו שבר לכאורה, אבל זה לא שבר, מפני ש-NK מחלק את K, ולכן הכל תקין, יש לנו פה מספרים שלמים. A בחזקת N שווה ל-E, ולכן הוכחנו שמה שרצינו, שהביטוי הזה שווה ל-E. ולכן, על פי 8.12, אנחנו יכולים להסיק ש-N חלקי N על K מחלק את N. טוב, זה שלב ראשון, ואנחנו צריכים עכשיו להוכיח שאכן הוא בדיוק הסדר. זאת אומרת, הוא המספר הכי קטן שמקיים את זה. כיוון שזה מתחיל להיות קצת מסורבל, אז נשתמש בכמה סימונים. נסמן ב-R הסדר של A בחזקת K. N חלקי N על K, נסמן אותו ב-N tag, ו-K tag זה יהיה N חלקי N על K. אז אתם יודעים, כן? כמובן, ש-N tag ו-K tag הם שני מספרים זרים. בסדר? טוב, אז מכאן אנחנו נתקדם. אז נבטא עכשיו את העובדה ש-R הוא הסדר של A בחזקת K. מכך ש-R הוא הסדר של A בחזקת K, אנחנו מסיקים ש-A בחזקת K בחזקת R שווה ל-E, זאת אומרת ש-A בחזקת KR שווה ל-E, וכבר אתם כבר יודעים שלפי 8.12 זה אומר שבעצם N מחלק את KR. טוב, עכשיו אנחנו יודעים ש-N ו-K, ל-N ו-K יש מחלק משותף מקסימלי, שקראנו לו NK, ואם אנחנו נחלק את שני האגפים במחלק המשותף המקסימלי, אנחנו מקבלים ש-N tag מחלק את K tag R. אוקיי? אבל N tag ו-K tag זרים. אז לפי הלמה של גאוס, לא של גאוס, של אקלידס גם קוראים לזה, טוב, לא משנה, אנחנו מקבלים ש-N tag מחלק את R. מה זה אומר? שמי זה N tag? זה בעצם N חלקי N על K שמחלק את R. וקיבלנו את החלק השני. אוקיי, נשווה עכשיו למה שקיבלנו קודם. היי, בטעות רשמתי הפוך. בואו נראה בדיוק. כן? מה קיבלנו פה? כן, זה מה שמעניין אותי. נסתכל שוב על מה שיש לנו כאן. החזקה הזאת של A בחזקת K נותנת E, לכן הסדר של A בחזקת K מחלק את N חלקי N על K. כן? זאת אומרת, עם הסימונים האלה, פה
אנחנו מקבלים ש-R מחלק את N על N על K. טוב, עכשיו נשווה עם מה שיש לנו כאן, כן? וזה בדיוק מה שרצינו. A מחלקת B ו-B מחלקת A, זאת אומרת ש-A שווה B. אז לכן, לסיכום, אנחנו מקבלים ש-R, שהוא הסדר של A בחזקת K, שווה N חלקי N על K. אוקיי, אז אני חוזרת על מה שאמרתי קודם. תזכרו את התוצאה הזאת. אין ספק שתשתמשו בה הרבה בהמשך. טוב, אז אנחנו נעבור לסעיף השני של התוכנית שלנו היום. סיימנו את החלק הזה. נעבור עכשיו להגדרה של תת חבורות. אני אתן כמה דוגמאות ותכונות. אוקיי, אז תת חבורות. נניח ש-G היא חבורה. מה זה תת חבורה? פשוט מאוד, כן? אם H היא תת קבוצה של G בעצמה חבורה ביחס לאותו כפל, זאת אומרת לכפל של G, נאמר שנוסיף אם פה, זה יותר ברור, נאמר ש-H תת חבורה של G, ונסמן H כמו קטן שווה G, זה אומר ש-H היא תת חבורה של G. בסדר? אז הגדרה טבעית ואין שום בעיה עם זה. משפט, לפני שניתן דוגמאות, אני אתן את המשפט הבא שמאפשר בדיקה יותר קצרה של חבורה. נניח ש-H היא תת קבוצה של G, כאשר G חבורה, זאת המסגרת שלנו, אז H תת חבורה של G, אם ורק אם שני הדברים הבאים מתקיימים. אחד, ש-H לא ריקה, ושתיים, שלכל XY ב-G מתקיים X מינוס 1, XY מינוס 1 ב-G. מה אנחנו חוסכים פה? את הסגירות ביחס לכפל, הקיום של ההופכי עבור כל כל איבר ב-G ושל איבר היחידה. מספיק להוכיח ש... בדרך כלל כדי להוכיח ש-H שונה מהקבוצה הריקה, אז אנחנו מראים ש-H מכילה את איבר היחידה, אבל לא חייבים, כן? אז זאת אומרת שיש לנו כאן שתי בדיקות לבצע. יפה, אז אני רק רוצה קודם כל לתת מקרה פרטי. המקרה הוא המקרה הבא, אם H היא תת קבוצה של G ו-H סופית, אז ולא ריקה, אז H היא תת חבורה של G, אם ורק אם H סגורה ביחס לכפל. זאת אומרת ש... לכל XY ב-H, שימו לב, מתקיים ש-XY ב-H, אוקיי? אז אנחנו חוסכים את הטיפול ב-XY מינוס 1, שבכל זאת יותר מסובך, כן? אבל זה בתנאי ש-H סופית, כן? אז אנחנו חוסכים קצת עבודה. מקרה, אני רוצה לתת הגדרה נוספת לפני שנמשיך בדוגמאות. מקרה פרטי, מקרה מיוחד של חבורה. אם קיים בחבורה G איבר A כך ש-G אוסף החזקות של A, של A
אז נאמר ש-G ציקלית ו-A יוצר של G. H ציקלית, זאת אומרת חבורה ציקלית, כן? זה מקרה חשוב ביותר. בכל מקרה, בלי G, אם אנחנו לוקחים איבר בחבורה כלשהי ומסתכלים על זה, כן? אוסף החזקות של איבר כלשהו, תמיד אנחנו נקבל את החבורה של G. זה מוכרים בספר, אין שום בעיה לכך. מה שהוספתי עכשיו, שאם יש לנו חבורה שבה קיים איבר, כך שכל החזקות שלו מכסות את כל החבורה, נאמר שהחבורה ציקלית. זה אינפורמציה אדירה, כן? כי זה נותן הרבה, הרבה מאוד אינפורמציה על המבנה של G, ונראה, נעסוק בפעם הבאה במיוחד על חבורות הציקליות, ויש הרבה להגיד עליהן. מקרה פרטי, עוד יותר פרטי, שאם G חבורה, אפשר כלשהי, לאו דווקא ציקלית, אפשר לדבר על תת חבורה, מושג של תת חבורה ציקלית של G, כן? זה אותו דבר. זאת אומרת ש-H היא תת חבורה ציקלית, אם יש איזה שאיבר A, כך ש-H הוא אוסף של כל החזקות. שכחתי לומר קודם שכאן אנחנו יכולים, משתמשים בסימון מקובל, G עם סוגריים כאלה, או יש גם סימון אחר עם סוגריים כאלה. אישית אני מעדיפה את הסימון הזה, מפני שבסימון השני יש גם שימושים נוספים. אוקיי, אז ברגע שכותבים כזה דבר, זה אומר ש-G ציקלית אם יוצר A. אז במקרה כללי, יכול להיות ש-H, G היא חבורה כלשהי, אבל H היא קצת חבורה ציקלית, ואז אנחנו משתמשים בסימון, וזה אומר הכל. טוב, אז נעבור לדוגמאות. אני אציג לכם כמה דוגמאות. יש הרבה דוגמאות בספר, ואני אביא כמה דוגמאות אחרות. דוגמה ראשונה, אם אנחנו מקבלים מקור של הרבה דוגמאות, כמובן החבורות SN, ויש חבורה, תת חבורה מאוד מאוד מפורסמת במחאות, זה AN. AN מסתבר שהיא תת חבורה של SN. הגדרנו את AN מזמן, אבל לא, אז לא יכולנו להגיד שום דבר על המבנה. עכשיו אנחנו יכולים, ואני מזמינה אתכם לבדוק זאת, ש-AN היא תת חבורה של SN. AN, אתם זוכרים, זה אוסף של כל התמורות הזוגיות של SN, כן? אוקיי, אז היא תת חבורה שאני אדבר הרבה עליה בהמשך. אפשר גם ב' להסתכל על תת חבורות של התת חבורה, שהן גם תת חבורות של החבורה הגדולה כמובן. מקרה פרטי, כאשר n שווה 4, נסתכל, נציג C2, נשתמש בסימון הזה בהמשך, בינתיים אני רק רושמת ככה, הקבוצה המורכבת מאיבר היחידה, או אחד, או אפשר, אחד זה אפסילון בעצם, איבר היחידה שאנחנו רושמים או אפסילון או אחד, בואו נרשום אפסילון. אז 1, 2, 3, 4 זו תמורה ב-S4, כן? אנחנו בסוף נגיע ל-S4, לא יהיה לי מקום מספיק, אז אני ארשום כבר פה. האיבר הזה הוא מסדר 2, לכן זה חבורה, והיא מוכלת בחבורה שרושמים V4, היא חבורת קליין. זה אחד ההצגות של חבורת קליין. מה יש שם? כל ה... תמורות עם אותו מבנה ציקלי. זאת אומרת, עוד פעם, אפסילון, 1, 2, 3, 4, וכל האלה שאני יכולה לבנות מזה. מי יש עוד? 1, 3, 2, 4, ואחרון, 1, 4, 2, 3. תוכלו לבדוק שזאת תת חבורה. כל איבר הוא מסדר 2.
מספיק לבדוק שהיא סוף, מכיוון שהיא סופית, אז מספיק לבדוק שהיא סגורה ביחס, ביחס לכפל. זה מה שאמרנו לפני כמה רגעים. אז לא רק זה, כל אחד מהתמורות האלה היא זוגית, כי זה מספר זוגי של, אני כותבת אותם כמספר זוגי של חילופים. אז אני ממשיכה פה את השרשרת. זה V4 מוכלת ב-A4, שבעצמה מוכלת ב-S4. אז יש לנו השרשרת הזאת, שאני אעתיק כאן. C2 מוכלת ב-V4, היא תת חבורה של V4, שבעצמה תת חבורה של A4, בעצמה ב-S4. אבל כמובן, כל האלה הם גם תת חבורות של S4. יפה. אוקיי. דוגמה הבאה. דוגמה הבאה, נדבר דוגמה ב', DN, נחזור ל-DN, כן? הגדרנו בשיעור האחרון את DN, חבורה דיאדרלית מסדר 2N. אני מזכירה לכם שהיא, נגיד בהמשך, שהיא נוצרת על ידי סיגמה וטאו, בהמשך השיעור, אבל אתם מבינים את הכוונה, זאת אומרת שאפשר ליצור אותה על ידי שני איברים האלה. באופן מפורט, אני מזכירה לכם שאנחנו מכותבים אחד, עם סיגמה סיבוב, כן? סיבוב מזווית שני פאי חלקי N, וטאו שיקוף כלשהו. אז ניתן לכתוב את dn באופן הבא, סיגמה בריבוע עד סיגמה n מינוס 1, tau סיגמה tau עד סיגמה n מינוס 1 tau. אוקיי? יש שני n איברים. אז אם אנחנו מסתכלים על כל הסיבובים האלה, אז בעצם זה אוסף של כל החזקות של סיגמה, וראינו שזה תת חבורה. ולא סתם תת חבורה, תת חבורה ציקלית. אז התת חבורה הציקלית נוצרת על ידי הסיגמה, היא תת חבורה של הסיבובים של dn, והסדר של h הוא בדיוק n. כן? יש n סיבובים ו-n שיקופים. ג' אני מזכירה לכם ש-U של N, החבורה, כן, כפלית של האיברים ההפיכים ב-ZN. אוקיי? אז נתקע למשל, ניקח U5, אז יש לנו 1, 2, 3, 4, כן? כל האיברים הזרים ל-5, כולל 1, לא, וקטנים או שווים ל-4. אז אם אתם מסתכלים על הקבוצה 1-4, כן? אז תראו שזה תת חבורה של U של 5. למה? אנחנו, ברור שהיא לא ריקה, ומספיק לבדוק שהיא סגורה ביחס לכפל. 1 כפול 4 זה 4, 4 בריבוע זה 4 כפול 4 זה 16, מודולו 5 זה 1. אז הוא עבר מסדר 2, ולכן זאת חבורה. בסדר? טוב, עוד דוגמאות חשובות. ד' מוכרים בספר את התוצאה הבאה. מי הן התת חבורות? זאת תוצאה חשובה ביותר של Z. Z ביחס כמובן לחיבור, כן? זה רק האפשרות היחידה, הם כל החבורות מהצורה MZ. זאת אומרת, MZ, בזה אני מתכוונת לכל הכפולות של M, הכפולות של M זה בעצם החזקות של M, אבל בסימון חיבורי זה מה שאנחנו מקפלים. כל הכפולות של M, כן? אז זה חשוב, כן? תוצאה חשובה. אוקיי.
ה' אם M מחלקת N, אז הקבוצה 0, מחלקה 0, M, שני M, תכף תבינו על מה אני מדברת, עד M מינוס M, היא תת חבורה של ZM. בהמשך נראה שאלה התת חבורות של ZN. אבל בשלב זה אנחנו לא יכולים להוכיח את הטענה, או בצורה מסובכת, נראה את זה בקלות בפעם, בהמשך. אז כאן אנחנו לוקחים את כל הכפולות בעצם של M, כן? והאחרון זה N מינוס M, כי M הוא כפולה של N, אז לכן האחרון יהיה מהצורה N מינוס M. טוב, ונגיע לדוגמאות אחרונות. זה, הדוגמה ו זה בעצם מושג חדש, אובייקט חדש שאנחנו נגדיר, זה המרכז של G. מה זה המרכז של D? G? כל האיברים של G שמתחלפים עם כל איבר ב-G. זאת אומרת, אוסף של כל ה-Xים ב-G, כך שלכל G מתקיים GX שווה XG. אוקיי? אז המרכז של G מהווה תת חבורה של G. גם עליו נדבר הרבה בהמשך. הרבה הבטחות היום על ההמשך, ונקיים אותם. טוב, דבר אחרון, אחרון, בעניין של הדוגמאות. לא יודע, יש עוד חומר להיום, אבל לא בעניין של הדוגמאות. זה סעיף זין. אנחנו נסתכל על F. נניח ש-F מ-G ל-K הוא הומומורפיזם של חבורות, כמובן. אז נגדיר את הקבוצה קר-F, קרנל. זה מזכיר לכם זיכרונות מאלגברה לינארית, אז זה בדיוק אותו רעיון. זה כל האיברים ב-G, כך שהתמונה שלהם על ידי F, האיבר היחידה ב-K. אז קר F, הקרנל, הוא תת קבוצה של G, אבל יותר מזה, תת חבורה, כן, של G. אולי אני אכתוב במילים, כי זה חשוב מאוד, אז נעבור למילים. קר F, תת חבורה של G. באופן דומה, אנחנו נגדיר את ה-image, התמונה של F, זאת אומרת כל ה-F של X, כאשר X רץ ב-G. וזאת תת קבוצה של K, אבל שוב, זה לא סתם תת קבוצה, זה תת חבורה. ברגע שאומרים תת חבורה, אומרים הרבה יותר, כי זה מבנה, כן, מבנה אלגברי. ואז ברגע שיש לנו סגירות ביחס לאופרי ולכפל, אז אפשר לעשות הרבה דברים. אז קצת חבורה פעם של K. טוב, אז בצורה כזאת אני סיימתי את כל הדוגמאות ונעבור לתרגיל. כן? נפתור עכשיו שני תרגילים. שאלה 3. אוכר, לא קשה, אוכר שאם G חבורה שמכילה בדיוק איבר אחד מסדר 2, נגיד X0, אז X0 שייך למרכז של G. בסדר? אוקיי. אז אני חוזרת. נניח שבחבורה G יש איבר אחד בלבד מסדר 2, שאנחנו רושמים אותו X0, אז האיבר הזה הוא במרכז. לפעמים אומרים שהוא האיבר הזה מרכזי ב-G. זה אותו דבר, כן? טוב.
אז נבוא לפתרון. תנסו כמובן בעצמכם לפניכם. אנחנו יודעים שני דברים, שהסדר של x0 הוא 2, ויחידות של x0. וצריך להוכיח ש-x0 במרכז. מה זה אומר שאיבר במרכז? על פי הגדרה, זה אומר שלכל y ב-g, x0y שווה yx0. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להוכיח. טוב, אז מה עושים? כאשר אנחנו רוצים להוכיח כזה דבר, אז לעתים קרובות משתלם להסתכל על השוויון הזה בצורה אחרת. זאת אומרת, במקום להוכיח את השוויון הזה, אז להוכיח ש-y מינוס 1, x0, y שווה x0. בסדר? זאת דרך אחרת, זה אותו דבר, רק בצורה אחרת. אבל למה זה שימושי בצורה כזאת? כי זה צמוד. זה צמוד של x0. ויש לנו תכונות של הצמודים. אז כדאי לחשוב גם בכיוון הזה. לא תמיד עוזר, אבל בואו ננסה. זאת אומרת, יש לנו איבר y0, x0, y. ואני רוצה להוכיח שהוא שווה ל-x0. עכשיו, מה מיוחד ב-x0? שהסדר שלו הוא 2. מכאן היה רעיון להסתכל על הסדר של האיבר הזה. ראינו היום שהסדר של הצמוד שווה לסדר של האיבר, כן? תכונה של הסדר. לכן הסדר של y מינוס 1, x0, y, הוא 2. אבל אנחנו יודעים נתון ש-x0 הוא האיבר, האיבר היחיד מסדר 2, היחיד מסדר 2 ב-g, נכון? אז זהו, סיימנו. לכן y מינוס 1, x0, y חייב להיות x0. במילים אחרות, x0, y שווה y, x0, זאת אומרת ש-x0 הוא במרכז. ובזה סיימנו את התרגיל. טוב, נעבור לשאלה הבאה. שאלה 4. שאלה 4 עוסקת בשיכון. אז לפני כן כדאי שאני אגדיר מה זה שיכון. נאמר שיש שיכון של חבורה G בחבורה K אם יש הומומורפיזם פי ב-G ל-K חד חד ערכית. זאת אומרת, במילים אחרות, ש-G איזומורפית לתת חבורה של K. כן? זה אותו דבר. אז אומרים שיש שיכון, כן? יש שיכון של החבורה G בחבורה K. אומרים גם ש-G ניתנת לשיכון, או ש-G משוכנת. כל הווריאציות האלה אומרות אותו דבר, כן? טוב, אוקיי. אז הוכח, זאת השאלה, שניתן לשכן עוד וריאציה, כן?
את Sn ב-An ועוד אחד. נראה בהמשך הקורס תרגיל דומה, שלא ניתן לשכן את Sn ב-An פלוס 1. אני רוצה כדי להראות את התכונה השנייה, שלא ניתן לשכן, אני רוצה להשתמש בכלים האחרים שנפתח אותם בהמשך. אז בינתיים נשאיר את זה בצד. רק רציתי להגיד את התכונה הזאת, שאלה טבעית לחשוב על זה, כי למה לקפוץ מ-N ל-N פלוס 2. טוב, אוקיי, אז כדי להוכיח את התכונה הזאת, כן, אנחנו צריכים לבנות, כן, פתרון, עלינו לבנות מונומורפיזם, הומומורפיזם חד-חד ערכי זה מונומורפיזם, מונומורפיזם מ-SN ל-AN פלוס 2. SN זה כל התמורות על N איברים. AN פלוס 2, כל התמורות הזוגיות על N פלוס 2. זאת אומרת שאנחנו צריכים להגדיר עתקה כזאת ששולחת כל איבר פה זוגי או לא זוגי למשהו זוגי. אוקיי, אז תחשבו איך אפשר כבר להגדיר את פי. סביר להניח ש-SN, כל איבר, כדאי לשמור את SN עד כמה שאפשר. זאת אומרת שאם תמורה זוגית, אז נשלר לעצמה. אוקיי, אז נגדיר אותה כך. נגדיר פי של סיגמה שווה. אם סיגמה זוגית, אז בואו ננסה לשלור את סיגמה לעצמה, כן? אז זה יהיה ב-AN פלוס 2, כן? זאת אומרת, מה זה סיגמה? אולי זה קצת, נגיד סיגמה גג, כן? נוס, גג, אנחנו משתמשים ממטרות אחרות, אז נגיד סיגמה 0, כן? מה זה סיגמה 0? סיגמה 0 זה אותו דבר כמו סיגמה על הקבוצה 1, 2, n, וסיגמה של n, סיגמה 0 של n פלוס 1 זה n פלוס 1, וסיגמה 0 של n פלוס 2 זה n פלוס 2. זאת אומרת שסיגמה 0 זה בדיוק סיגמה, כן, שאנחנו מרחיבים, כן, בצורה כזאת שהיא קובעת את האיברים הנוספים. טוב, עכשיו זה טוב, אין שום בעיה, סיגמה 0 כן תהיה זוגית, כן, ו שייכת ל-AN פלוס 2, זה בסדר גמור. עכשיו, אם סיגמה היא זוגית, מה אפשר לעשות? כדי להראות אותה, אם סיגמה היא זוגית, אז מה אפשר לעשות כדי להפוך, למי אפשר לשלוח אותה? אז נשלח אותה לסיגמה כפול, כדי, היא אי-זוגית, זאת אומרת שיש מספר אי-זוגי, אפשר לפרק אותה למספר, למכפלה של מספר אי-זוגי של חילופים. אז אם אני אכפיל אותה בחילוף, אז אני אפוך אותה לאי-זוגית, נכון? אז בואו נכפיל אותה בטאו, כאשר נכתוב בשחור שיהיה ברור את ההגדרה של טאו. טאו זה יהיה החילוף. פסיק, נהייתי עוד יותר ברור, זאת אומרת מחליף בין n פלוס 1 ל-n פלוס 2. נבדוק שפי הומומורפיזם של חבורות כמובן. טוב, אז
אני יש כמה מקרים שצריך לבדוק אותם. לכל סיגמה 1, סיגמה 2 ב-SN, צריך לבדוק האם פי של סיגמה 1, סיגמה 2, שווה לפי של סיגמה 1, פי של סיגמה 2. כן? טוב, אז יש כמה מקרים. אז מקרה ראשון, סיגמה 1 וסיגמה 2, שתי N זוגיות. אז תוכלו לבדוק שאז אני לא אפרט את הכל, אין בעיה, כי סיגמה 1, סיגמה 2 היא זוגית. אז תשתמשו בהגדרה ותראו שהכל עובר, ונקרא לשוויון הזה כוכבית, וכוכבית מתקיימת. שתיים, נניח שסיגמה 1 וסיגמה 2, שתי N אי זוגיות. אוקיי. שלוש, סיגמה 1 זוגית, סיגמה 2 אי זוגית, ו-4 סיגמה 1 אי זוגית וסיגמה 2 זוגית. אני לא אפתור את הכל, אני אתן דוגמה. בואו ניקח לדוגמה אולי עם הכי מסובר, לא יודעת, ניקח 3. תשלימו את ההוכחה כמובן. אוקיי, אז סיגמה 1 זוגית, סיגמה 2 אי זוגית. אז סיגמה 1, סיגמה 2 היא אי זוגית, נכון? טוב, אז לכן פי של סיגמה 1, סיגמה 2 זה יהיה סיגמה 1, סיגמה 2, טאו. מצד שני, פי של סיגמה 1, פי של סיגמה 2 שווה סיגמה 1 מי זוגית, סיגמה 1 זוגית. זאת אומרת זה יהיה סיגמה 1, לא. סיגמה 1 זוגית, אז היא נשלחת לעצמה, כפול התמונה של סיגמה 2 שהיא זוגית, שזה יהיה סיגמה 2 טאו. אוקיי? לכן אנחנו מקבלים סיגמה 1 סיגמה 2 טאו, על פי האסוציאטיביות, אין טעם לרשום סוגריים כי הכל שווה, ולכן זה פי של סיגמה 1 סיגמה 2. טוב, מסיום ההוכחה אני רוצה רק לתת, להוסיף עוד משהו לגבי 4, כי החישוב לא בדיוק אותו דבר. הרי אם, אני אגיד כמה מילים, לא אכתוב את הכל, אם סיגמה 1 היא זוגית, סיגמה 2 היא זוגית, אז המכפלה שוב היא זוגית, ולכן אני ארשום בכחול מה שאותו דבר. אז זה יהיה אותו, בכחול, זה יהיה אותו דבר, אוקיי? זה אותו דבר ב-4, כן? מה ששונה זה כאן, אז בואו נעשה את החשבון. אנחנו מקבלים פי של סיגמה 1, פי של סיגמה 2, מה זה פי של סיגמה 1? עכשיו סיגמה 1 היא זוגית, אז יהיה סיגמה 1 טאו, סיגמה 2. אז מה, אם אני משווה למה שיש לנו כאן, זה לא בדיוק אותו דבר, כי טאו באמצע. שאלה אם אני יכולה להחליף. מה דעתכם? אז התשובה היא כן, כי טאו וסיגמה 2 הן זרות, הן תמורות זרות, ולכן ניתן להחליף, ואנחנו מקבלים סיגמה 1, סיגמה 2, טאו, ולכן זה יהיה שווה לפי של סיגמה 1, סיגמה 2. בסדר? אז בזה סיימנו את ההוכחה הזאת, ונעבור עכשיו לפני שנעבור לסעיף האחרון, אני רק רוצה לתת עוד תוצאות.
נוספות על החבורות, כן? א', התוצאה הזאת היא בספר, אם H ו-K הם תת חבורות של G, אז הסדר של HK, הסדר של H כפול הסדר של K, חלקי הסדר של H חיתוך K. נוסחה שימושית, אז תדעו אותה, תראו את ההוכחה בספר. דבר שני, ב', נניח ש-H ו-K הם תת חבורות, כן? אז אם אנחנו מסתכלים על HK, אפשר לשאול האם HK גם תת חבורה של G. HK זה כל המכפלות, H כפול K. אז לא תמיד, לא בהכרח. אז HK היא תת חבורה של G, אם ורק אם HK שווה KH. גם זה הרי שימושי, וזה מופיע בשאלה 850, ואני מאוד מאוד ממליצה שתפתרו בעצמכם את השאלה הזאת. ונסיים את הסעיף הזה בשאלה הקצרה הבאה. תן דוגמה של HK תת חבורות של חבורת G, כך ש-HK לא תת חבורה, אינה, יותר נכון, אינה תת חבורה של G. אז מה דעתכם? תחשבו. איפה אפשר למצוא דוגמה? אז דוגמאות, יש לנו הרבה דוגמאות שבאות מחבורות SN, אז למה לא לנסות שם? תיקחו את החבורה הציקלית הנוצרת על ידי 1-2. K, החבורה הציקלית הנוצרת על ידי 1-3, למשל. מה זה HK? HK, יש אפסילון, 1-2, זה מיותר, פה מיותר, אחר כך אני מכפילה אפסילון ב-1-3 באפסילון, ואחרון זה יהיה 1-2 כפול 1-3, אוקיי? אז 1-2 כפול 1-3, 1 עובר ל-2, 2 עובר ל-1, ו-1 עובר ל-3, 3 עובר ל-1, וזה סך. אז לא, HK, לא תת חבורה. למה? תבדקו למה. אוקיי? טוב. בזה אנחנו מסיימים, כן? תשובה ללמה הזה, דבר אחרון בסעיף, אם תיקחו 1, 2, 3 בריבוע, אתם מקבלים 1, 3, 2, ו-1, 3, 2 לא נמצא ב-HK. טוב. הסעיף הבא בתוכנית היום, ליוצרים של חבורה.